הנושא הוא נושא מורכב, אני אנסה בפרק הזמן שיש לדבר בעצם על טיפול, מה שאנחנו קוראים טריפל תרפי, אבל אני חושב שיותר נכון להגיד מה הטיפול המקובל כיום, ואולי קצת להסתכל על העתיד, הטיפול בחולים עם פרפור פוסדורים שעוברים PCI. כשמבנה ההרצאה אני קצת אדבר מה הבעיה בעצם, מה האופציות הטיפוליות שיש לנו, באיזה שיקולים אנחנו צריכים להתחשב, קצת או לא קצת, זה העיקר על challenging the triple therapy concept, האם זה באמת רלוונטי עוד היום הנושא הזה של טיפול משולש, מה בעצם אומרים הגיידליינס, וקצת על מחקרים עדכניים שרצים, ומה צופן העתיד. אז על הבעיה. בעצם הטיפולים אנטי-קואגולנטיים ואנטי-אגרגנטיים זה אבן הפינה בקרדיולוגיה, אורל אנטי-קואגולנטס משמאל, החל מהקומדין, הגודול קומדין וקלה בנואקס שנכנסו לחיינו בשנים האחרונות, ומצד ימין בעצם הדואל אנטי-פלייטלט תרפי אדפט מאספירין, דרך קלופידוגרל וממשיך הלאה לפרזוגרל ותיקאגרלו. כשאם אנחנו מדברים על החולים עם פרפור פוסדורים, הם ייהנו יותר מבחינת הפחתה של שבץ איסכמי או אירועים סיסטמיים אמבוליים באורל אנטי-קואגולנט. יותר טוב מדאפט, מספר מחקרים הראו את זה, הגדול אולי זה אקטיב W, שהופסק בתרמת בגלל סיגנל של בנפיט. ולהחליט האם חולה עם פרפור פוסדורים צריך אורל אנטי-קואגולנט, זה יחסית די פשוט, יש לנו סקורס למיניהם, הצ'אדס, הצ'אדס וסק, ולפי זה אנחנו קובעים האם החולה צריך או לא צריך אנטי-קואגולציה, כשהיום העדיפות היא יותר לתת את הנואקס, כמובן שאנחנו מדברים על נון-ולוולר אטריאל פיברילשן. כשאנחנו מדברים לעומת זאת על חולה שעובר PCI וצריך דאפט, אז דאפט עדיף על אורל אנטי-קואגולנט, וגם על זה שלא מעט מחקרים עוד בשנות ה-2000, כשהירידה בהשוואה, דאפט בהשוואה לאורל אנטי-קואגולנט, בחולים שעוברים PCI, הירידה היא בעיקר ב-MIs, ב-recurrent revascularization, ובפחות דימומים, משהו בהחלט לא פחות חשוב. אבל כשאנחנו מדברים על דאפט אחרי PCI, הנושא הוא קצת יותר מורכב. אין לנו סקור שאומר כמה זמן לתת דאפט, וכולכם מכירים בשנים האחרונות לא מעט מחקרים שעסקו בדאפט פחות משנה, של חודש, שלושה חודשים, חצי שנה, וכמובן בדאפט של מעל שנה. מחקרים כמו הדאפט והפגסוס TIMI-54, בפרט בחולים פוסט-MI, כך שאנחנו, אין לנו קריטריונים ברורים כמו הצ'אז או הצ'אז וסק להחליט מה משך הטיפול בדאפט, כמובן שזה תלוי ב-patient-related factors, כן עבר אותם, לא עבר אותם, ב-anatomy-related factors, דברים שקשורים לעורקים הכליליים, ובסטנט עצמו. וכששתי הבעיות האלה בעצם נפגשות אצל אותו חולה, הבעיה של atrial fibrillation וחולה שעובר PCI, זה בעצם יוצר בעיה חמורה מאוד, שאיתה בעצם זאת מטרת ההרצאה, לדבר עליה. כשאנחנו מדברים על פרפור פוסדורים, אז ההערות כמובן עולה עם הגיל, רוב החולים מטופלים באורל אנטי-קואגולנט, כשחלק לא מבוטל מהחולים האלה עם פרפור פוסדורים, עם הזמן גם יעברו PCI. מצד ימין, בעצם אותם חולים שעוברים PCI, דאפט זה המיינסטי שלנו, של הטיפול, כשהיום תיקאגרלו ופרזוגרל, בפרט בחולים פוסט-ACS, זה הקו המוביל, שתרופות פוטנטיות אלה, יש להם גם סיכון לדמם גדול יותר. והממשק הזה בין שתי הקבוצות, כמובן שיוצר בעיה משמעותית, כ-30% מהחולים עם atrial fibrillation יש להם גם coronary artery disease, והחולים האלה הם החולים היותר מורכבים, ששיעור הקרדיו-וסקולר מורבידיטי ומורטליטי הוא הגבוה יותר. סליחה. והבעיה במשוואה כאן, או הבעיה נוצרת מזה שטיפול אנטי-קואגולנטי ועוד דאפט זה בעצם 1 ועוד 2 לא שווה 3, וזה אנחנו יודעים מלא מעט מחקרים, זה לדוגמה מהדניש רג'יסטרי, שאתם בטח מכירים, מעל 10,000 חולים, שפשוט מחקר שהראה שטריפל תרפי כרוך ביותר דימומים מאשר כל דואל תרפי, כולל אנטי-קואגולציה. מבחינת אפיקסי, לא בהכרח אפיקסי שונה למשל מאורל אנטי-קואגולנט,
וסינגל דה אנטי פלייטלט תרפי. וזה מודגם בעוד מחקרים, כאן זה למשל נתונים מהרילאי, שלא משנה באיזה זרוע של אורל אנטיקואגולנט השתמשו, בין אם זה אקומדין, הדביגטרן 110 או הדביגטרן 150, בעצם טריפל תרפי היה קשור בשיעור דימומים גבוה יותר. אז כמובן שאנחנו מבינים את הבעיה, מה האופציות הטיפוליות שיש לנו ומה השיקולים הטיפוליים. אז יש הרבה אופציות טיפוליות, ואם נעשה כאן חשבון, יש עשרות אופציות לתת לאותם חולים עם פרפור פוסדורים שעוברים PCI, החל מצד שמאל, לתת להם קומדין עם ערכי INR שונים, לתת להם נואקס, בין אם זה low dose או high dose, בריברוקסיבן, ואני אדבר על זה עוד מעט, יש לנו את האופציה של very low dose אולי לתת, ומצד ימין, מבחינת אנטיפלייטלטס, מה לתת להם, האם להסתפק באספירין ופלאביקס, או לתת להם סינגל אנטיפלייטלט תרפי או שילובים, שילובים של דאפט, ויש לנו את כל השילובים של דאפט שכתובים כאן, כשלא נכנסתי כמובן למינונים שונים, כמו תיקגרלו שיש היום גם מינון, שכמובן זאת לא באינדיקציה הזאת, אבל מינון של 60 מיליגרם פעמיים ביום לחולים שעברו MI בעבר. זה פחות הנושא להרצאה הזאת. אבל בכל מקרה, איך זה מתווסף כל הנושא הזה, איך בעצם המשוואה הזאת נוצרת, אז כשאנחנו מדברים על טיפול משולב, אנחנו יכולים לתת full dose NOX, אנחנו יכולים לתת low dose NOX, יכולים לתת גם קומדין, זה בתוספת A שהוא P2Y12 inhibitor, וזה כן או לא עם אספירין. כשאני חושב מאוד חשוב בהקשר הזה להבין מה המטרות הטיפוליות. אנחנו כולם יודעים ומבינים שיש שלוש מטרות טיפוליות בהקשר הזה. אחד, זה להפחית את שיעור השבת, שבת איסכמי, וסיסטמיק אמבוליזם, שתיים, להפחית מייס בחולה אחרי PCI, ושלוש, להפחית ככל שניתן את שיעור הדימומים מהטיפול. איך המשוואה הזאת, מה הטוטל? כנראה שהחישוב הוא מורכב. כשהבנו בעצם את המטרות של הטיפול, צריך לזכור לדעתי עוד כמה דברים ב-100 שנים האחרונות. אחד, אני לא בטוח שסטרוק זה אותו דבר כמו סטנט טרומבוזיס, בטח לא בשיעור של אותם חולים, ויש כאלה שיגידו שסטרוק הוא אירוע, הוא אאוטקאם יותר חמור מסטנט טרומבוזיס, שעל זה כמובן אפשר להתדיין ולהתווכח. בכל מקרה, השיעורים של סטנט טרומבוזיס קטנים עם הזמן, קטנו בעצם בעשור האחרון, עם בעצם ההכנסה של סטנטים, דור שני, סטנטים יותר מתקדמים, טיפול אנטי-אגרגנטי יותר פוטנטי. הסטנט טרומבוזיס, שוב, אנחנו מדברים בעיקר בשבועות, בתקופה שיותר קרובה ל-PCI, כשהיום אנחנו מדברים על late ו-very late סטנט טרומבוזיס, עדיין קיים, אבל פחות שכיח. כשהנושא של bare metal סטנט, שאולי התחשבנו בו בעבר, בשיקולים של טריפל תרפי וכו', אני חושב שפחות רלוונטי אולי להיום, מצב שבו אנחנו משתילים בעיקר סטנטים מצופי תרופה מהדור המתקדם יותר. עוד דברים שצריך לקחת בחשבון זה הנושא של האנטיפלייטלט כחלק מהטריפל תרפי. מה יותר חשוב? האספירין, ה-P2Y12 inhibitors. אני חושב שכולנו נסכים שכנראה ה-P2Y12 inhibition חשוב יותר בהקשר הזה. זה מתוך מחקרים שבדקו אולי את הדבר ההפוך של מה קורה כשמוסיפים P2Y12 inhibition לאספירין בחולים שעוברים PCI. שהוכחו על קלופידו, על טיקלופידין, קלופידוגרל, על טיקגרלו ועל אפיינט. זה דבר אחד, נקודה למחשבה. הנקודה השנייה זה איזה אנטיפלייטלט בעצם לשלב אם אנחנו נותנים טריפל תרפי. האם לתת קלופידוגרל, האם לתת משהו אחר מהיותר פוטנטים. זה רק אנליזה מתוך הטרנסלייט ACS בחולים, יותר מ-10,000 חולים פוסט-MI, שהראתה שני דברים, אחד טריפל תרפי, זה לא משנה עם איזה אייג'נט קשור ביותר דימומים, והדבר השני, שיש יותר דימומים עם טריפל תרפי עם פרסוגרל בהשוואה לטריפל תרפי עם קלופידוגרל, זה היה בעיקר בפיישנט ריפורטד בלידינג ופחות בדימומים שיצריכו אשפוז. דבר נוסף שצריך לקחת בחשבון ולהתחשב בו וקצת לזכור אותו זה הנושא של נואקס. איך נואקס משתלבים בעצם בנושא של טריפל תרפי? אז אם אנחנו סוקרים בקצרה מאוד את איך הנואקס נכנסו לחיינו בהקשר של פרפור פוסדורים, וזאת מטה-אנליזה של רף מ-2014, שהראתה בעצם שוב שכל הנואקס בסופו של דבר מפחיתים בהשוואה לקומדין סטרוק או סיסטמיק אמבוליזם, מפחיתים בעצם שבץ דימומי, לא משפיעים כנראה על אוטמים,
כן, הם מפחיתים, אם מייגדים את כולם, all-cause mortality. ומבחינת ההשפעה על דימום, בסופו של דבר, major bleeding קטן, וזאת, שוב, זה מטה-אנליזה, לא בכל מחקר זה יצא כך, אבל במטה-אנליזה, הנואקס, יש סיגנל להפחתה של, של major bleeding. כמו שאמרתי, זה בעיקר קשור להפחתה באינטרקרניאל המורג' עם סיגנל לעלייה בעצם ב-GI bleeding. אבל אותי אני חושב, אותנו אני חושב צריך לעניין הנושא של low dose נואקס. כי כשאנחנו נותנים טריפל תרפי, תסכימו איתי שאנחנו לרוב, כשאנחנו כותבים את אם חולה צריך טריפל תרפי, וגם אם זה לחודש אחרי צנתור, אנחנו בדרך כלל אומרים בואו ניתן לו את המינון הנמוך של נואקס. מה אנחנו יודעים על המינון הנמוך של נואקס? חייב להגיד שלא הרבה. בסופו של דבר ברילאי אמנם הייתה זרוע, והייתה זרוע של דביגטרן 110 מיליגרם פעמיים ביום, אבל ברוקט ובאריסטוטל בעצם לא הייתה זרוע נפרדת. ברוקט 20% מהחולים טופלו ב-XRL תוך 15 מיליגרם, ובאריסטוטל 5% מהחולים טופלו באפיקסבן 2.5 מיליגרם פעמיים ביום. אם אגב חוזרים לאותה אנליזה, באפנדיקס אי שם, מתחבאת לאנליזה הזאת, שבעצם בדקה את אותם מחקרים שהיה בהם low dose נואק כזרוע נפרדת, שזה מתייחס לדביגטרן ולאידוקסבן שאין בארץ, והיא דווקא הראתה שב-low dose נואקס דווקא הסיגנל בהשוואה לקומדין הוא ליותר איסקמיק סטרוק ויותר אוטמים לבביים. האם זה מה שאנחנו רוצים לתת לחולים שלנו? שוב, כמובן שזה לא מייצג, כי זה היה לדוקסבן שאין בארץ, אבל שוב, זה משהו שאנחנו צריכים לקחת בחשבון, הנושא של low dose נואקס. זה מתוך מטה-אנליזה, סליחה, זה מתוך רג'יסטרי שפורסם ב-BMJ לפני מספר שבועות, של יותר מ-50,000 חולים בדנמרק, ורק הראה, בחן בעצם קומדין בהשוואה ל-low dose נואקס, והראה קודם כל ששיעור האירועים, לדוגמה, עם הפיקסבן low dose, הוא גבוה יותר משאר הטיפולים, זה מצד שמאל למעלה. ואחרי שמתקננים ומסתכלים על דימומים, דווקא הראה שדביגטרן 110 מיליגרם פעמיים ביום, שיעור הדימומים הוא הקטן ביותר. כך שיש לנו עוד הרבה שאלות בנושא הזה של low dose נואקס. ואם מדברים על נואקס ו-low dose נואקס, אני חושב שבסטינג של AF ו-PCI, שחלקו אגב, שחלקו אנחנו מבצעים במסגרת של ACS, חשוב לזכור בקצרה את המחקרים שבדקו את ה-low dose נואקס ב-ACS, זה הרידים בעצם עם דביגטרן, שהראה באופן כללי, ואני לא אעבור על כל התוצאות, אבל שהראה באופן כללי, שככל שהמינון של דביגטרן גבוה יותר, שיעור הדימומים הוא גבוה יותר, ואין בעצם השפעה יותר מדי על אפיקסי. מחקר האפרייז עם הפיקסבן, שוב, חולים שעוברים, חולים עם ACS, שבנוסף לדאפט מקבלים הפיקסבן 5 מיליגרם פעמיים ביום, ובעצם גם המחקר הזה, מחקר שהופסק באמצע, הראה ששיעור הדימומים של דאפט פלוס הפיקסבן היה גבוה הרבה יותר בהשוואה לדאפט רגיל. מחקר מאוד חשוב בהקשר של פיוניר שאני כבר יציג, זה המחקר האטלס ACS2 TIMI-51, שבעצם בדק ריברוקסיבן 5 מיליגרם פעמיים ביום, או ריברוקסיבן 2.5 מיליגרם פעמיים ביום, בחולים עם ACS, שוב, בנוסף לדאפט. והוא בעצם הראה כן ירידה עם ריברוקסיבן, ירידה של 16% בחולים שטופלו בתוספת של ריברוקסיבן, לא משנה באיזה מינון, בהשוואה לטיפול דאפט רגיל. כאן אפשר לראות ההשוואה, זה החמישה מיליגרם כפול 2, בנוסף לדאפט, ירידה בקרדיו-וסקולר דאט, MI או סטרוק, אבל לא הייתה ירידה בקרדיו-וסקולר דאט. ודווקא המינון, ה-very low dose ריברוקסיבן, הוא זה שהראה תוצאות יותר מבטיחות מהבחינה של ירידה שבקרדיו-וסקולר דאט, MI או סטרוק, וגם בקרדיו-וסקולר דאט, ירידה של יותר מ-30%. גם סטנט טרומבוזיס, שוב, שילוב של low dose ריברוקסיבן, הייתה הפחתה בסטנט טרומבוזיס לעומת דאפט רגיל, אני מזכיר חולי ACS. כמובן שזה במחיר של דימומים, שדווקא ריברוקסיבן 2.5 מיליגרם פעמיים ביום, פרופיל הבטיחות במרכאות היה בטוח יותר, לא היה הבדל בין ריברוקסיבן 2.5 כפול 2 והשוואה לפלסבו בנושא הפייטל בלידינג, אבל שוב שניהם, שני המינונים האלה של קסרלטו במינון נמוך, שניהם היו, הגבירו בפירוש את הדימומים, טימי מייג'ור בלידינג. כך שבסופו של דבר, אם לוקחים שימטה אנליזה שבודקת את ה-low dose נואקס ב-ACS, התוספת של low dose נואקס לחולים שעוברים ACS מבחינת האפיקסי היא מאוד צנועה,
אבל מבחינת הבלידינג, התוספת היא משמעותית והיא מגבירה דימומים. הדבר הבא בעצם, אחרי שקצת ראינו את השיקולים, מה להוסיף ומה השיקולים ומה המטרות הטיפוליות, זה להתחיל בעצם לדבר על הנושא של טריפל תרפי. ואני חושב שהמחקר הראשון ששם את זה בצורה פרוספקטיבית, זה הוורסט טרייל שכולנו מכירים. שוב, בדקתי לפני ההרצאה הזאת כמה ציטוטים, כמה ציטיישן יש לוורסט טרייל עד היום, יש יותר מ-4,000 ציטוטים על מחקר שיש לו כמה מאות חולים. זה רק מראה את ה-unmet need בעצם, את הנושא הזה שהוא עדיין תחום מאוד, שאנחנו יודעים עליו די מעט. אז חולים רק בקצרה, ה-WOST בעצם חולים שיש להם אינדיקציה לאנטיקואגולציה, לאו דווקא רק פרפור פרוזדורים, אלא אינדיקציות נוספות. חולים שעוברים PCI, לא נכללו חולים שבעצם היה להם בעבר אינטרקרדיאל בלידינג, חולים שהיה להם בשנה האחרונה טימי מייג'ור בלידינג, חולים עם טרומבוציטופניה, חולים מאוד מבוגרים, ובעצם רנדומיזציה, כמו שאתם זוכרים, לתרופה, לקבוצה של דאבל תרפי, אוק ופלאביקס 75 מיליגרם או טריפל תרפי, שחלק שבעצם המעקב היה לשנה עם הפריימרי אנדפוינט של דימומים וסקנדרי אנדפוינט שהסתכלו על אפיקסי. זה בעצם התוצאה המרכזית של הוורסט, הפחתה בעצם של דימומים, כל סוגי דימומים בדאבל תרפי בהשוואה לטריפל תרפי. כשמסתכלים איזה דימומים הופחתו, אז בעיקר הדימומים שהופחתו זה דימומים מינימליים, דימומים מיינוריים, לפי קלסיפיקציה טימי, גם הפחתה של דימומים מג'וריים שלא הגיעה למשמעות סטטיסטית. ואם מסתכלים איפה בעצם הדאבל תרפי, איפה היו פחות דימומים, אז היו פחות דימומים גסטרו-אינטסטינליים, פחות דימומים עוריים ודימומים אחרים. לא היה הבדל מבחינת דימומים אינטרקרניאליים, שהוא מספרים יחסית קטנים. גם שלקחו את תתי הקבוצות בוורסט בעצם, לא היה הבדל לפי גיל, מין, לפי האם החולה התייצג עם ACS או לא, ושימו לב, כמו שאתם זוכרים, רק חלק קטן מהחולים התייצג עם ACS, לא היה הבדל מבחינת האינדיקציות לאורל אנטיקואגולנט, רק 70% מהחולים היו עם פרפור פרוזדורים, וכל השאר היו עם אינדיקציות אחרות, ולא היה הבדל גם מבחינת הסטנט שהוא שם. מה שהפתיע אולי לא פחות, זה הנושא של האפיקסי, ובעצם הוורסט גם הראה איזשהו סיגנל לאפיקסי, של ירידה בדאבל תרפי ב-death, MI, stroke, TVR או stent thrombosis, שזה בעיקר היה על חשבון של ירידה בתמותה מכל סיבה. ברור שלוורסט יש את המגבלות, שוב, המחקר הוא היה powered להראות superiority על bleeding ולא non-inferiority, בכלל ה-secondary endpoint, זה היה מחקר open label, כל נושא ה-adjudication של הדימומים המיינורים הוא בעייתי, 70% מהחולים טופלו באוק בגלל הטרפיבריליישן, חלק קטן מהם היו עם ACS, נושא שרלוונטי להיום, 70% מהם, או 3/4 מהם, הצנתורים היו בגישה פמורלית, מה שפחות אולי רלוונטי להיום, ועוד דבר שפחות רלוונטי להיום, אני חושב, שטריפל תרפי הומשך ל-12 חודשים בחולים שקיבלו דרג אלוטינג סטנט, אז תסכימו איתי שזה לא הסטנדרט אוף קר שלנו היום. זה אגב איזשהו משאל שבוצע בקרב קרדיולוגים אמריקאים מיד אחרי פרסום תוצאות ה-WOST, שהראה שעדיין 30% בקרב 180 קרדיולוגים מארצות הברית, 30% עדיין תומכים בטריפל תרפי למשך שנה שלמה, וכל השאר עם רג'ימנים אחרים, 20, בערך רבע תמכו בגישה הזאת של ה-WOST כדאבל תרפי ולא טריפל תרפי. האיסר טריפל בשני שקפים, בעצם שוב מחקר ששם את הטריפל תרפי בכותרות ובדק בעצם זמן קצר יותר של טריפל תרפי לעומת זמן ארוך יותר, 6 שבועות מול 6 חודשים, והראה שבסך הכל אין הבדל מבחינת הפריימרי אנדפוינט, שזה היה קומפוזיט שכלל גם אפיקסי וגם סייפטי, אבל שהולכים ובודקים מ6 שבועות ואילך מה קורה באיזשהו לנדמרק אנליסיס, רואים שבכל זאת התקופה, הטיפול הקצר יותר היה כרוך בפחות דימומים. דימומים ברק טייפ 2 ומעלה. כך ששני המחקרים האלה בעצם הראו, הוורסט הראה שוב שדאבל כנראה יותר טוב מטריפל, לפחות בטוח יותר, ואיסר טריפל הראה שאם כבר טריפל אז זמן קצר ככל שניתן בהשוואה לזמן ארוך יותר. ואז בעצם מגיע הפיוניר שהוצג ב-AHA האחרון בניו אורלינס,
שבעצם בדק לראשונה עם נועק כחלק מהנושא הזה של טיפול משולב. אז מי נכלל בפיוניר? הפיוניר נכללו חולים עם atrial fibrillation, paroxysmal persistent או permanent, וחולים שעוברים PCI. לא נכללו חולים שהייתה להם קונטרה-אינדיקציה לאנטיקוגולציה, לא נכללו חולים עם היסטוריה של TIA או סטרוק, חולים בסיכון גבוה לדמם, וחולים עם קריאטינין קלירנס פחות מ-30. אז זה מבנה המחקר, כ-2,100 חולים עם פרפור פרוזדורים, שבעצם ב-72 שעות אחרי ה-PCI עברו רנדומיזציה ל-3 קבוצות, ואני זוכר שכשישבתי בהרצאה ושמעתי את גיבסון מדבר על זה, זה קצת היה נשמע ונראה מורכב, כי זה 3 קבוצות, אבל זה בעצם זה יותר קבוצות. אז הקבוצה הראשונה, הקבוצה העליונה, זה קבוצה של דאבל תרפי, של ריברוקסיבן 15 מיליגרם עם קלופידוגרל 75 מיליגרם. הקבוצה השנייה זה בעצם טריפל תרפי, אבל שהבסיס הוא ריברוקסיבן 2.5 כפול 2. והקבוצה השלישית זה בעצם טריפל תרפי שהבסיס הוא קומדין. שימו לב שבקבוצות השנייה והשלישית, בעצם בקבוצות האלה יש אפשרות, החוקר בעצם החליט האם לקבל דאפט למשך חודש, 6 חודשים או 12 חודשים, כנ"ל בקבוצה הזאת, ובשאר המחקר החולים קיבלו, מי שקיבל דאפט לצורך העניין לשישה חודשים, בשאר המחקר קיבל ריברוקסיבן 15 ואספירין, ובקבוצה הזאת מי שקיבל דאפט למשל לחצי שנה, בשאר המחקר קיבל קומדין ואספירין. כאן אתם יכולים לראות את הפילוח מבחינת מה היה בפועל. בשתי הקבוצות דאפט ל-12 חודשים היה בכ-50% מהחולים. הפריימרי אנדפוינט של המחקר היה טימי, מייג'ור מיינור ובלידינג ריקוויירינג מדיקל אטנשן, והסקנדרי אנדפוינט כללו קרדיווסקולר דאט, MI, סטרוק וסטנט טרומבוזיס. קצת מאיפה הגיעו המינונים האלה, אז כמו שסקרנו, הקבוצה הראשונה ריברוקסיבן 15, זה הגיע עוד מהאטלס ACS טימי 46, שהראה שהמינון הזה אולי יותר בטוח מה-20 מיליגרם שאנחנו משתמשים בו, ועוד ממחקר יפני ה-J Rocket AF, 15 מיליגרם ריברוקסיבן מול קומדין. המינון של 2.5 מיליגרם כפול 2 בקבוצה השנייה בעצם הגיע מהאטלס ACS2 טימי 51, וזה הסטנדרט אוף קר שהיה לפני מספר שנים, טריפל תרפי עם קומדין. מאפייני החולים, חולים מהגיל הממוצע סביב 70, רבע היו נשים, כ-30% היו עם קריאטינין קלירנס בין 30 ל-60, הצ'אז וסק היה 2 ומעלה ב-90% מהחולים, ההספלד היה 3 ומעלה ב-70% מהחולים, ואתם יכולים לראות פה את החלוקה של סוג פרפור הפרוזדורי. מבחינת ה-P2Y12 inhibitor שהשתמשו, אז הרעיון היה להשתמש בעיקר בפלאביקס, אבל היה גם אפשר להשתמש ב-P2Y12 inhibitor זה האחרים. חלק קטן מאוד היו עם פרסוגל וחלק קטן מאוד עם תיקגרלו, כך שזה בעיקר הפלאביקס כאן הוא החלק מהדאפט. כ-40% מהמקרים של PCI היו במסגרת ACS, וב-65%, בשני שליש מהמקרים, הושתל דרג אלוטינג סטנט. זה הפריימרי אנדפוינט בעצם של הדימומים בקבוצת הקומדין, 26.7% במשך שנה. כשאם מסתכלים בעצם איך זה בהשוואה לטריפל תרפי עם ריברוקסיבן 2.5 מיליגרם כפול 2, שיעור הדימומים בקבוצה הזאת היה נמוך הרבה יותר, 18%, עם hazard ratio של 0.63, זה absolute risk reduction של, של כמעט 9%. ואם מסתכלים על הקבוצה השנייה של ריברוקסיבן, זאת אומרת הדאבל תרפי, 15 מיליגרם עם P2Y12 inhibitor, אז גם כאן הייתה הפחתה בשיעור הדימומים, הפחתה משמעותית עם absolute risk reduction של 10%. כך שבפירוש, שתי הקבוצות של ריברוקסיבן הראו בטיחות טובה יותר מקבוצת הקומדין. כשמסתכלים מבחינת סאב-גרופס, לא היה כל הבדל מבחינת גיל, מין, סוג הסטנט או סוג ה-P2Y12 inhibitor שהשתמשו, וזה מראה כאן את הקבוצה של הדאבל תרפי עם ריברוקסיבן 15 מיליגרם, וזה מראה שוב תוצאות די דומות מבחינת הריברוקסיבן 2.5 מיליגרם כפול 2 במסגרת של טריפל תרפי, שוב בהשוואה לקומדין. מה מבחינת אפיקסי? צריך לזכור, המחקר לא היה פאורד לאפיקסי, בסך הכל השיעורים היו לא גבוהים ודי דומים בין הקבוצות. כשאם מסתכלים על ה-individual component של אותו primary endpoint, אז אפשר לראות שלא היה הבדל בין הקבוצות של ריברוקסיבן בהשוואה לקומדין, אבל שוב, המחקר, חשוב להדגיש, לא היה powered לאפיקסי,
אלא בעיקר הדגש היה על דימומים. דבר נקודה חשובה, אני חושב, הנושא של ischemic stroke. ischemic stroke, אם תראו השיעורים מבחינה אבסולוטית, היה גבוה יותר בקבוצות, בשתי הקבוצות של ריברוקסיבן, בהשוואה לקומדין, 7 מקרים, 6 מקרים, לעומת 2 מקרים. ויש אולי כאן משמעות סטטיסטית אחת, לאותם חולים שטופלו בטריפל תרפי בקבוצה הזאת, עם ריברוקסיבן 2.5 כפול 2, כאן היו 6 מקרים, ואותה קבוצה שטופלה חצי שנה בקומדין עם טריפל תרפי, שם היו 0 מקרים, וזה הגיע למשמעות סטטיסטית, אבל שוב, בסך הכל מסתכלים שיעורים יחסי קטנים שלא הגיעו למשמעות סטטיסטית, אבל הסיגנל הזה של מספר אבסולוטי הוא לטעמי חשוב. מה עוד תוצאים נוספים מהמחקר? בעצם הראו שריברוקסיבן, שתי הקבוצות בעצם בהשוואה לקומדין, הפחיתו all cause death ו-all cause hospitalization, והפחיתו אשפוזים שקשורים, אשפוזים קרדיו-וסקולריים ואשפוזים שקשורים לדימומים, ואפשר לראות כאן את התוצאות. הפחיתו בין 30 עד 40-45%, שזה משמעותי. דבר אחרון לגבי הפיוניר, הנושא של discontinuation rate, אז אפשר לראות שהשיעורים היו די גבוהים. בקבוצת הקומדין במשך שנה 30% מהחולים הפסיקו בעצם את הטיפול או בצורה כזאת או אחרת, כשהסיבה העיקרית בעצם להפסקת הטיפול הייתה, אפשר לראות פה מימין, patient decision, בעצם החלטת החולה. עוד משהו שצריך לקחת בחשבון במכלול השיקולים. אז אם נסכם את הפיוניר בעצם, אז הייתה הפחתה בקבוצות של ריברוקסיבן, כחלק ממשטר לחולים עם PCI ופרפור פוסט-דורים, הייתה הפחתה בדימומים, לא היה הבדל מבחינת efficacy outcomes, כן הייתה הפחתה בתמותה או אשפוזים, באשפוזים שקשורים בדימומים, באשפוזים קרדיו-וסקולריים, ומבחינת הפשטות, שנמדד בחלק מ-discontinuation rate, היה טוב יותר בקבוצה של, בקבוצות הריברוקסיבן. כמובן שיש מגבלות למחקר הזה, שוב, מחקר שהוא מסתכל על בטיחות ולא על אפיקסי. אני לא מאמין שיהיו בתחום הזה מחקרים שהפריימרי אנפוינט יהיה אפיקסי, כי באמת נדרש זמן רב והרבה חולים כדי לבצע את זה. היה בעצם איזשהו אימבלנס בקבוצות בין ה-DAPT duration, כי זה היה לפי החלטת החוקר, stent thrombosis זה אירוע שלא עבר adjudication במחקר הזה, ודבר אחרון, הפול טריפל תרפי של 12 חודשים, כמו שהראינו, היה בו שימוש בחצי מהחולים, במחצית מהחולים בקבוצות הטריפל תרפי, ושוב, גם זה אני לא מאמין שזה הסטנדרט אוף קר שלנו היום, ש-50% מהחולים הם מטופלים בטריפל תרפי מלא. אז לא מעט אדיטוריאל הזה יצאו בעקבות המחקר הזה, חלקם קראו ודיברו על הנושא של ה-end of full dose triple therapy, הסוף אולי של האספירין, האם אנחנו בכלל צריכים את האספירין כאן, וזה בעצם הנושא של פיוניר, שאני רק אסיים בעצם בשני דברים, בשני נושאים אחרונים. קודם כל הנושא של הגיידליינס, אני לא יודע אם תהיה השפעה של הפיוניר על הגיידליינס, אבל בכל מקרה, נכון לעכשיו, זה נייר עמדה אמריקאי שמדבר שוב על טריפל תרפי לזמן קצר ככל הניתן, של חודש עד 3 חודשים בהתאם לסוג ה... בהתאם לסיכון הדימומי או סיכון הטרומבוטי. גיידליינס זו נייר עמדה אירופאי שפורסם ב-2014 של גרגורי ליפ, היה יושב ראש, בעצם דיבר על, מדבר על כמובן על משך הטיפול בטריפל תרפי שצריך להיות משך קצר ככל שניתן, ואם כבר משתמשים בנוהג, זה צריך להיות הרמה הנמוכה ביותר אולי של נוהג שהוכחה בחולים עם פרפור פוסט-דורים, שעל זה כמובן אפשר להידיין מה זאת הרמה הזאת. זה הגיידליינס האירופאים, ה-AF גיידליינס שפורסמו בקיץ, שמבדילים בין חולה אחרי אקיוט קורונרי לעומת חולה שמגיע לצנתור אלקטיבי, וכאן אחרי אקיוט קורונרי בעצם טריפל תרפי יכול להיות החל מחודש בחולים עם סיכון גבוה לדמם, ועד חצי שנה פול דוז טריפל תרפי בחולים שעם סיכון נמוך לדמם. בחולים אלקטיביים כמובן אנחנו יותר סלחנים מהבחינה הזו שטריפל תרפי יכול להיות אפילו רק חודש ודואל תרפי בהמשך, זה בחולים אלקטיביים. זה אגב רק הגיידליינס קנדים שפורסמו גם שנה שעברה, שהם אימצו בחולים מסוימים בכלל את המסקנות של הווסט ללא אספירין, חולים שעוברים צנתור אלקטיבי ויש להם אינדיקציה לאנטיקואגולציה, אורל אנטיקואגולנט עם פלאביקס למשך 12 חודשים,
זה מה שהם ממליצים. ולסיום, מה העתיד בעצם ואיפה אנחנו עומדים כיום? אז יש, כמו בדומה לפיוניר עייף, יש כרגע מחקרים שחלקכם בטח שותפים להם. אחד מהם זה הרידוע על PCI עם שאר הנואקס, כאן זה עם דביגטרן, שבודק שני זרועות של דביגטרן אל מול קומדין, טריפל תרפי עם קומדין. ששוב, גם כאן הפריימרי אנפוינט זה הנושא של דימומים. אפיקסי אנפוינט זה אולי סקנדרי אאוטקאם, אבל פריימרי אנפוינט זה כמובן נושא הדימומים. אני חושב מחקר לא פחות מעניין ואולי מבנה קצת יותר רלוונטי היום זה האוגוסטוס עם הפיקסבן, שבעצם בודק, שוב, בחולים עם פרפור פרוזדורים שעוברים PCI, בין אם זה אלקטיבי או בגלל ACS, קודם כל, האם הפיקסבן, איך הוא בהשוואה לקומדין, והדבר השני זה בעצם האם יש צורך באספירין בכלל. וזה מבנה של 2-2, כמו שאתם יכולים לראות, אספירין מול פלסיבו. וזה, אני חושב, מבנה מאוד מעניין. זה על אנטרסט AF PCI, זה בעצם המחקר דומה עם מדוקסבן, שלא קיים בארץ. ורק שאלה ככה, שוב, אתם בטח מכירים את ג'מיני ACS1, שפורסם ב-ACC לפני מספר שבועות, מחקר בכלל, אולי אין מקום לאספירין כחלק מטיפול אחרי PCI, וכאן בדק בעצם P2Y12 inhibitor, קלופידוגרל או תיקגרלו, בתוספת של ריברוקסיבן במינון מאוד נמוך, בהשוואה לתוספת עם אספירין. זאת אומרת, לא אדפטר קלאסי, אלא איזשהו דאפט עם ריברוקסיבן במינון מאוד נמוך. מחקר פאזה שנייה שהראה שבסך הכל שיעור הדימומים הוא די דומה. אז לסיום, אני חושב ש... נושא מורכב שאין עליו תשובה חד משמעית מה הטיפול העדיף או הנכון בחולים שצריכים, שיש להם אינדיקציה לשני הטיפולים. אני חושב שלאורך השנים כן אנחנו למדנו שסינגל אנטי פלייטלט ונואק, או סינגל אנטי פלייטלט וקומדין, או דואל אנטי פלייטלט עם לואו דוז נואק, שיעור הדימומים הוא נמוך יותר מטריפל תרפי מלא. שורטר דוריישן, זמן יותר קצר של דואל תרפי, נראה שמבחינת יעילות, אפיקסי, הוא בסך הכל לא רע, למרות ששוב, אין מחקרים שהיו פאוור לנושא של אפיקסי. אני חושב שהיום הנושא של אנטידוטס לנואקס, צריך לקחת את זה בחשבון, זה קיים לדביגטרן, זה יהיה קיים גם לפקטור 10A inhibitors, אני מקווה בעתיד הקרוב, וזה אני חושב צריך להיות חלק ממכלול השיקולים שלנו, בפרט שאנחנו מדברים על זה שנושא הדימומים כאן הוא פקטור מאוד חשוב, ועד בעצם שיש לנו עוד מידע, בעצם אני חושב שהשקף הזה מסכם דברים שכן חשוב להקפיד עליהם כרגע, אחד להשתמש במינון נמוך של אספירין, נושא של רדיאל אקסס בצנתור, מינימייז דאפ דיוריישן, פלאביקס שבהקשר הזה אולי עדיף על פרזוגרל ותיקגרלו, אולי מינון נמוך של נואק, ואני אומר אולי כי אני לא בטוח, לפחות לא משאר התכשירים חוץ מריברוקסיבן, ואם אנחנו כן מחליטים לטפל בקומדין, אז אולי INR כן שיהיה בטווח הנמוך של 2 עד 2.5 ולא יותר גבוהים. זהו, תודה רבה.